יש מה להמשיך את המסע שלנו בעקבות המנוני הספורט, המנוני קבוצות והמנוני האירועים הגדולים לעולם הספורט הישראלי. שלום דורון מזר. שלום. מה עניינים? בסדר גמור, משהו. ושלום דודי פטימה. שלום. מה קורה? מצוין. היום אנחנו עם ההמנון של הפועל תל אביב. כדורסל. וכדורסל בגביע 92-93. נכון, בדיוק. זה לפני, בוא נגיד לפני שפניתי לדורון, קודם כל פניתי ליוצר של השיר, ניסן פרידמן, שכתב לכם את השיר, וסיפר לי שהשיר הוזמן על ידו על ידי מועדון הפועל שחגג 70 שנה להיווסדו, ובמקרה באותה שנה הם זכו גם בגביע. ואז שיבחו בינו לבין דורון, שהוא בכלל אוהד הפועל רמת גן, אוהד מושבר, שחקן שעבר של הפועל רמת גן. ותיק. והוא הסכים לשיר שיר להפועל תל אביב. וזה השיר, וכשפניתי לדורון, הוא לא זכר שהוא, בקושי זכר שהוא הקליט את השיר. אה, לא זכרת שהוא שלך. לא, תשמע, זכרתי שהקלטתי, אבל לא זכרתי את השיר בכלל, כי זה עבר הרבה שנים. הייתי צריך לשמוע פעמיים עד שאמרתי, וואלה, נכון. לכן כתבתי גם את המילים וגם את ההרמוניה של הגיטרה, כדי שאני אזכור. זה נהדר, זה מקסים בעיניי, שבאמת, אתה מסתכל אחורה ויש שירים שאתה לא זוכר שעשית, ואתה פתאום פוגש, וזה נחמד להיפגש בזה, כמו למצוא 50 שקל בתיק. נכון. טוב, אז דורון גם, כמו שדיברנו, שיחק כדורגל בהפועל רמת גן, בנעוריך, נכון? נעוריך אפילו שיחק בליגה של הבוגרים. עד מתי שיחקת? שיחקתי עד הצבא, עד 76. זאת אומרת, ממש היית על סף קריירה מקצועית? הייתי בבוגרים, עליתי למשחק אחד בבוגרים לפני הצבא, ואז כשהתגייסתי לצבא, הלכתי ללהקה צבאית. ואז התחיל להתנגש לאימונים, הייתי יוצא לאימונים והייתי צריך להגיע להופעה וראיתי שזה לא הולך ביחד, זה היה בלתי אפשרי. אז הייתי צריך לוותר על משהו ו... ויתרת על הכדורגל. ויתרתי על הכדורגל. אבל נשאר לך ברקורד משחק אחד בבוגרים. כתוב הכותרת, היונקים סחטו תיקו, וכתוב שם... אה, יש לך את העיתון? יש לי, זה במזרחי 6. אני הייתי בעבר מזרחי. יש לי ציון 6. ציון 6 קיבלת. זה יפה, זה... אז ספר לנו קצת על השיר הזה. תראה, את השיר הזה, כמו שאמר דודי, אני פשוט, ניסן פנה אליי, אני אפילו לא הכרתי אותו, הוא אמר לי, דורון, אתה תרצה לבצע את השיר של הפועל תל אביב? אמרתי לו, בוודאי, למה לא? למרות שאני לא אוהד הפועל תל אביב, אבל לתת שירותים אני תמיד אשמח לתת, ואני עושה את זה בהנאה רבה. אז הנה. הכרתי את זה, ו... זהו. אוהדים דיברו איתך בעקבות הדבר הזה, פנו אליך, או שזה היה שיר שפשוט שודר ו... אני לא יודע איפה זה שודר בכלל, אבל האמת. היוטיוב. לא שמעתי אף פעם את זה ברדיו, אבל אף אחד לא פנה אליי. אבל אני, את השיר הזה, ספציפית, אני רוצה להקדיש למני ויצמן, האיש שהפועל תל אביב יקרה לו מאוד. זהו. בתרתי משמע, גם... כן, יקרה לו מכל הכיוונים. פעם ראשונה שמישהו אמר מני ויצמן. כן. תמיד הוא האיש מאחורי המלך, זה שלא אומרים את שמו. נכון. יפה, דורון מזר, המנון הפועל תל אביב, 1993, המנון הגביע, הזכייה בגביע, וכדורסל כמובן, דורון מזר, בבקשה. בגביע הוא שלנו, והכתר על הראש, ההיסטוריה שוב חוזרת, ומה עוד אפשר לדור? שמחה עד לשמיים כשעולים הכוכבים ותמיד הם על הדובה נוצצים בערבים הפועל, הפועל, הפועל הפועל תל אביב בליבי הצבע האדום עושה כמה שנים לא הופעת על גיטרה? אני כל ההופעות שלי כבר לא מנגן בגיטרה, האמת. למה?
כי אני יותר אוהב את הקטע של לבצע ולהיות מול קהל. פול, כאילו... פול, פול, פול אטנשן. כן. וגיטרה קצת לוקחת ממך, אז את הגיטרה הוצאתי עכשיו מהבוידים. אלף, שתכבדו לנו. תודה רבה. תשמע, זה שיר מעולה. כן? זה באמת שיר מעולה. אז אני אשמח שהרדיו ישדר אותו. מעניין שזה לא נתפס כאילו כשיר אוהדים, מעניין למה. צריך אולי לפנות לפועל תל אביב ככה, להמיד את זה שהם גרים אוהדים חזק. דורון עזר, תודה רבה שבאת. תודה לכם, תודה שהזמנתם. היה לעונג. דודי פטימה, תודה רבה. רק זה שברון, בוא נראה רק. בבקשה. איזה חדש. יצא כבר? כן. הופעות קרובה, דורון? כל הזמן מופיע, בכל הארץ. גם בעולם. אולי תפנק אותנו מעוד שיר, אולי קצת נחזר הביתה? למה לא? בכיף. אני חוזר הביתה, אני חוזר אני חוזר הביתה והדרך שרה בתוך מטוס בין ארץ ושמיים קורא עיתון הזמן עובר בינתיים ובעלות שמטלות ושואלות משתי קולות מבא לי מיץ או יין אני יושב בין עננים ומים ולב שקלה עוצם עיניים תודה רבה גם לך, נתראה בפרק הבא של הסדרה. גם הרבה לאשת חייך.